בדרך כלל אימוני אסטרונאוטים לוקחים שנה שלמה, והם כוללים נושאים כמו אסטרונומיה, אסטרופיזיקה, פיזיולוגיה, טיסה, מסלולי הקפה או ניהול מסלולי. חלק נוסף בהכשרה בסיסית של אסטרונאוטים זה הכשרת הישרדות. בימים של ג'מיני אתם לעולם לא ידעתם בדיוק איפה החללית תנחת אם היה מקרה חירום, יציאה ממסלול, אז היינו צריכים לעשות אימוני מדבר. אימוני מים והישרדות בג'ונגל. אז היינו חייבים ללמוד איך לבשל ולאכול נחש וכל מיני דברים אחרים כמו זה, ואיך ליצור מים במדבר. אחרי שנה וחצי של אימון בסיסי, כל השמות שלנו היו נכנסים לרשימה, והרשימה הזו הייתה קצת יותר ארוכה בזמנו מאשר היו מקומות זמינים. וכך, לכולנו ניתנו משימות כדי להעסיק אותנו וכדי לעזור להמשיך את האימונים שלנו. חמישה מאיתנו היו מצוותים למודול הירח. והעבודה שלנו הייתה להיות עם מודולי הירח כשהם נבנו. אז בילינו הרבה זמן שם. אני חייב להודות שלי כנראה היה יותר זמן שינה על רצפת מודול ירח מספר 6 מאשר לצוות שהטיס אותו לירח. ובכן, העבודה הבאה שלי הייתה להיות בצוות התמיכה של אפולו 8, ואפולו 8 הייתה החללית שטסה לירח וחזרה, אבל לא נחתה. כשהם היו מאחורי הירח, הם היו אמורים לעשות תרגול דחף כדי להאט את עצמם, כך שהם ילכדו במסלול מסביב לירח. אז רק היינו צריכים לשבת ולהמתין בשקט כשהם עברו מאחורי הירח, וידענו שאם הם יצאו קצת מוקדם מהצד השני, שהם לא שרפו מספיק. לא האטו מספיק, עמדו לדלק חזרה לחלל, והם לא ילכדו במסלול. אם הם יצאו מעט מאוחר, זה אומר שהם הגזימו. והם לא יהיו במסלול, אלא ייכנסו למסלול ספירלי לפני הירח. וכמובן, בלי מודול ירח זה די הורס את כל היום. אתם יכולים לדמיין כמה הקלה הרגשנו בשנייה, שהם היו אמורים להופיע בצד השני של הירח, והם הופיעו. ההצבה הבאה שלי הייתה שוב לתמוך במשימת אפולו 12, ואפולו 12 נפגעה מברק ביציאה מקן השיגור. עקב סופת רעמים קרובה היה ברק שעבר מעל ופגע ממש בקצה החללית. המטען עבר ישר דרך החללית, דרך הטיל, למטה לגזי הפליטה, והוא הרק על כאן השיגור. זה הרג את המערכת החשמלית. וכל המחשבים מתו. אתם יכולים לדמיין איך זה היה בשבילם בפנים, בגלל שפתאום כל האורות קבעו ואז הם חזרו כשהסוללות התחילו לקחת את העומס. וכל נורת אזהרה והתראה בחללית נדלקה והבהבה. וכל ה... פעמונים האחרחיים, משרוקיות וזמזמים והדברים ששם, כולם הופעלו באותו הזמן. הצוות היה מבולבל לחלוטין בקשר למה שקורה. כשהגענו למסלול, בדקנו את כל המערכות השונות והכל נראה בסדר. אז זהו, עכשיו הבנתי שזהו זה. וכמובן, קיבלתי משימה. משימה טיסה. צוותתי לצוות הגיבוי של אפולו 16, מה שאמר שהייתי בצוות הקבוע של אפולו 19. בשבועות מספר לתוך האימונים, נאס"א הודיעה את ההודעה המפתיעה שהם עומדים לבטל את אפולו 18, 19 ו-20. היינו באמצע מלחמת וייטנאם, התקציב היה במצב גרוע, אז אתם יכולים לדמיין שהיו שלושה חבר'ה ממש ממש מבואסים מתבכיינים במשרד. מפני שאיבדנו את הטיסה שלנו לירח, אבל כמה שבועות לאחר מכן קיבלתי שיחה מתום סטאפורד. האסטרונאוט הבכיר בזמנו, והוא רצה אותי במשרד שלו. ואני נכנסתי. והוא אמר לי שהוא מצטער שאיבדתי את ההזדמנות שלי לירח, אבל הוא אמר, יש לי משימה אחרת בשבילך. הוא אמר, אני רוצה שתהיה המפקד של משימת סקיילה בשלישית והאחרונה. והוא אמר, אתה חושב שאתה יכול לעשות את העבודה? ואני אמרתי, ברור, כן, ואני חייב להודות שהיה גוש מסוים בבטן ובחזה שלי מפני שהייתי טירון, והם בדרך כלל לא מצוותים טירון להיות מפקד. בדרך כלל חייבת להיות לך טיסה אחת מתחת לחגורה, אבל הם ציפטו אותי לזה מה שהיה די שוק, מפני שהמפקד הטירון האחרון היה ניל ארמסטרונג על ג'ימיני 8. מ-1974 ועד 1978, ג'רלד קאר וארבעת חברי הצוות שלו חלקו את השיא העולמי לשהייה בחלל לאינדיבידואל. 2017 שעות, 15 דקות ו-32 שניות. קאר צבר 15 שעות ו-48 דקות בשלוש פעילויות חוץ רכביות מחוץ אל הסדנה המסלולית. מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים האלה כדי לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או ללמוד עוד על מה שאתם לא יודעים. הירשמו ויישארו סקרנים.